כשאדם מבין שהוא נלחם לא מתוך הצדדים האנושיים הקטנים, כלומר, זה לא מכות בשכונה, וזה לא איזה הוצאת אגרסיות סתמית, ואנחנו לא עוד עם שרוצה להיות אימפריה כוחנית ולכבוש תחתיו איזה עם אחר יותר חלש, אלא הפוך, עם ישראל רחמנים ביישנים גומלי חסדים. אנחנו חזרנו לארץ ישראל כדי שהעמידות הטובות הללו יופיעו, כדי שהצדק יחזור לארץ ישראל, כדי שהיושר יהיה פה. ובדרך למשימתנו, לייעוד שלנו כעם בארץ הזאת, צריך גם להילחם. צריך גבורה, צריך אומץ, ודווקא אנשים עדינים וצנועים וביישנים יכולים להיות טובי הלוחמים. יכולים לקחת את צדדי הכוח והקשיחות למה שצריך. באמת למשימה הקדושה, לגבורה הזאת של חזרת עם ישראל לארצו.